פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בשלח שנת תשע"ו. השבת נקראת גם שבת שירה על שם שירת הים שמסמלת את סיום יציאת מצרים. היינו רוצים בשיעור היום לעמוד על נושא אחד שקשור לאחר יציאת מצרים ולאחר קריאת ים סוף, וממנו להתחבר אל יום הט"ו בשבט הבא עלינו לטובה ביום שני הבא. אז קודם כל נעסוק בפרשת השבוע נקודה אחת, וממנה להגיע לענייני הט"ו בשבט. ידוע לכולם מה שכתב השל"ה הקדוש וקדם לו הטור, שכל אירוע שחל במהלך השבוע יש לו קשר לפרשה שלפניו. אומר הטור, כאשר חל הפסח בשבת שלפניו קוראים בתורה פרשת צו. יש קשר בין צו לבין פסח. לפני חג השבועות קוראים בתורה פרשת במדבר, אז יש קשר בין פרשת במדבר לבין חג השבועות. אם חל ט"ו בשבט ביום שני, אז יש לו קשר לפרשת בשלח. אז כל אחד מנסה להבין מה הקשר, מה החיבור בין פרשת בשלח לבין חג ט"ו בשבט. אז לכאורה הקשר הוא מאוד פשוט. עם ישראל מגיע למקום שקוראים לו אלימה, ובאלימה הם מוצאים 12 עינות מים ו-70 תמרים. נו, אז יש לנו תמרים וט"ו בשבט, בחמש דקות חיברת את ט"ו בשבט לתמרים ואתה מסודר. כמובן שאפשר לדבר גם על ענייני התמרים ולהרחיב בו, כי תמרים קשורים לט"ו בשבט ותמרים זה הכנה לקבלת התורה, אבל זה לא הנושא שלנו היום, אז נשאיר את התמרים למועד אחר. תמרים יש בהם חשיבות מיוחדת מאוד, אבל לא עכשיו נעסוק בזה, אנחנו רוצים להתחבר דרך נקודה אחרת. הנקודה שאנחנו רוצים להתחבר אליה היא במקום שקוראים לו מרה. אומרת התורה, וישא משה את ישראל מים סוף ויצאו אל מדבר שור והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. אומרת התורה, ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. עם ישראל עוזב את ים סוף, וברגע שהוא עוזב את ים סוף הולכים שלושה ימים ואין להם מים. הם מגיעים למקום שנקרא מרה והם רוצים לשתות מים ממרה, המים היו מרים. על כן קרא שמה מרה. וילונו העם על משה לאמור, מה נשתה? ויצעק אל השם, ויורהו השם עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו. אלה הפסוקים שקשורים לעניינים של מרה. השאלה הראשונה שכל אחד שקורא את הדברים בפסוק שואל את עצמו, והשאלה הזאת כתובה באברבנאל, מה זה הניסיון הזה? עם ישראל יוצא ממצרים, עם ישראל עובר את ים סוף, ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי במראות הנבואה, ומיד אחרי שהם עוברים את ים סוף עוברים טרטור מספר אחד, לוקחים אותם שלושה ימים במדבר בלי מים. אתם יודעים מה זה שלושה ימים במדבר בלי מים? אתם יודעים, ברוך השם, גרים בבני ברק. תארו לעצמכם, עובר רמקול מטעם העירייה. בבקשה, בשש שעות הקרובות לא יהיה מים. נא להיערך מבעוד מועד. נו, אתם יודעים מה קורה בכל בית. כולם ממלאים את האמבטיה עד למעלה, מביאים את כל הבקבוקים הריקים, ממלאים אותם במים, שולחים את הילדים למכולת להביא שש מי עדן לשעת חירום,
על 6 שעות שלא יהיה מים בעיר, שהבית ממוזג ברוך השם. נו, ותצרוך את המים, היא רגועה. נו, תראו לעצמכם במדבר, אין מזגן ואין אמבטיה מה למלות. 3 ימים הולכים בלי מים, וכאשר לכל משפחה יש 180 ילדים שלה, ועוד כמה מאות ילדים שהם צרפו אליהם לשעת חירום, מאלה שמתו במכת חושך. ואתם מה זה, אתם יודעים מה זה ילדים בטיול? לא צריך להסביר לכם. ילדים, אתה לוקח אותם לטיול, יצאת מהבית, אכלו ארוחת בוקר, יצאת איתם, רק עלית על כביש גאה, כבר ראו צמא. מה קרה לך? הוא אומר, שמע, יצאנו טיול. איפה הממייה? הוא מתחיל ממייה, הוא כבר אוכל תפוחים, אז תביא כבר במבה, תביא בייגלה, אז הוא נהיה צמא מהמלח. עד נתניה גמרו 2 ג'ריקנים. ככה זה ילדים, ברוך השם. נוסע עם מאות ילדים, 3 ימים בלי מים. מה זה? מישהו יכול לשרוד בדבר כזה 3 ימים מים? שואל אברבנאל, יש מעוברות? יש מניקות? יש תינוקות? מה, איפה? בלי מים? מה זה הדבר הזה? 3 ימים בלי מים. טוב, אז יש רבנו חננאל שקצת מרגיע את המצב. בא רבנו חננאל ואומר, לא, ליומיים הראשונים היה להם מים בג'ריקנים. אז הם אלה, מה שכתוב, הלכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים, זה נכון, אבל לא ש3 ימים לא היה מים. יומיים ראשונים היה להם מים. היום השלישי כבר התרוקן המים. יום אחד הם היו בלי מים. נכון, זה פשוט מוריד את הלחץ בשליש, בשני שליש. אבל גם ככה אתה שואל את עצמך, מה זה, איך אתה מסתדר יום אחד בלי מים? זה דבר שאפשרי בכלל להבין אותו. בא כאן הכלי יקר, אני לא מביא את התשובה של אברבנאל, היא תשובה ארוכה מאוד, יש לו איזה 26 שאלות סביב העניין הזה, ביחד עם המן, הוא עושה מקבץ אחד על כל הניסיונות שעברו במדבר בפרשה הזו, ובונה עליהם איזשהו יסוד מאוד מעניין. אבל אני רוצה לקחת את דברי האברבנאל, סליחה, דברי הכלי יקר. והלכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים. אומר אברבנאל, הכלי יקר, מידה כנגד מידה. לפי שעסקו ישראל בביזת הים יותר מהראוי, ואז היו בלתי ראויים לקבל את התורה שנמשלה למים. עם ישראל, בשעה שעזבו את ים סוף, הם התעכבו בים סוף יותר מדי זמן. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב בפסוק, וישא משה את ישראל מים סוף. אומר רש"י, וישא משה שישיאן בא על כורחם. הם לא רצו לעזוב את המקום. למה? שיתרו מצרים את סוסיהם בתכשיטי זהב וכסף ואבנים טובות, והיו ישראל מוצאים אותם בים, וגדולה הייתה ביזת הים מביזת מצרים, שנאמר, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. אומרים חז"ל, מה שהוציאו ממצרים היה נקודות של כסף, לעומת תורי זהב שפלט להם הים. וצרח משה להסיען בעל כוחם. משה רבנו צריך לגרור אותם מים סוף. כל הזמן הים פלט, כל 5 דקות יצא החוצה תכשיטים, יצא החוצה יורו, יצא החוצה דולרים, יצא כל מיני כספים. אז מי רוצה לעבוד? אתה רואה כספומט כל 5 דקות מוציא חבילה, אז מי עוזב את הכספומט הזה? ברוך השם. היה צריך משה לגרור אותם משם, והיה שם משה את ישראל מים סוף. מה אתם רצים אחרי כסף? אומר הכלי יקר, זה היה תביעה עליהם. מה הייתה התביעה? הקדוש ברוך הוא אומר לכם, הולכים לקבל את התורה, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, הולכים לקבל את התורה, אז אתם מתעכבים כאן בכסף הזה? מה העניין בזה? אומר הספר כלי יקר, ובמקום שיהיו עסוקים לרוץ לקבלת התורה, היו עסוקים בביזת הים לקבל את התורה. על כן נענשו בחיסרון המים כמו ברפידים, על שרפו ידיהם מן התורה. על כן נאמר גם שם, והיו יחנו ברפידים ולא היה מים לעדה לשתות. מה? מי? לימדו אותם. משה רבינו לימד אותם במצרים, לימד אותם מגילות מגילות. כך כתוב בחז"ל. משה רבינו לימד אותם,
עם ישראל במצרים כל שבת ישבו ועסקו בתורה. אחרי שמשה רבינו בחר להם את השבת, כתוב שעם ישראל היה יושב ועוסק בתורה. שבט לוי למד תורה במצרים. טוב, בכל אופן, אומר הכלי יקר, במקום שאתם תרוצו לקבלת התורה ותגידו למשה רבינו, מה? איפה מתעכבים? בואו נרוץ מהר, מקבלים את התורה. במקום לרוץ מהר אמרו, התורה תחכה. קודם כל נגמור עם הדולרים. נגמור הדולרים, נראה שהים לא מוציא כלום, אז נתקדם הלאה. אפשר לחשוב מה יש לעשות עם הדולרים במדבר. מה יש להם? כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים מהביזה של מצרים. נו, על זה תעמיס עוד. אומרים חז"ל, מה שיצא מהים היה תורי זהב לעומת נקודות של כסף. נו, תשים עוד שתי קומות על החמורים, הרי אין יותר חמורים. לשים על זה עוד קומה, מה תעשה במדבר עם 10 מיליון דולר? מה תעשה? יש לך מה לעשות עם זה במדבר? שום דבר, אין שם אפילו קניון. מה תקנה? שום דבר, הולכים במדבר 40 שנה עכשיו. נו, מה תעשה עם הדולרים? עמוס, עמוס, מסעיות, 90 מסעיות עשויים בכסף. נו, מה תעשה עם זה? שום דבר, אין מה לעשות עם זה. בכל אופן, אומרים חז"ל, היה בזה תביעה על עם ישראל, מה אתם רצים אחרי הכסף, צריכים לרוץ לקבל את התורה. טוב, אומר כאן הכלי יקר, והתורה הרי נמשלה למים. אם היא נמשלה למים ועם ישראל לא רץ אחרי התורה שנמשלה למים, לכן הקדוש ברוך הוא יניש אותם, במידה כנגד מידה. שמה היה? שלא היה להם מים. באמת בעומק מונח כאן עוד עניין. תגידו, מה יעשה בן אדם שיש לו 10 מיליון דולר ואין לו כוס מים לשתות? שווה לו כל הכסף מה שיש לו? יש לו מיליונים, אבל אין לו מה לשתות. מה שווה לו כל החיים? הוא ימות בצמא. מי זה מת בתוך הכספת שלו? היה מישהו שמת בכספת? רוטשילד, נו. כמה היה הוא בכספת? טריליונים. אז מה קרה? נלעל בכספת ואף אחד לא הוציא אותו. אז מה זה עזור לו כל המיליונים? לא עזור לך שום דבר. אז מילא, מה אתה רץ אחרי הכסף? תרוץ אחרי התורה הקדושה, זה הדבר הנצחי. אלה הדברים שאומרים לנו כאן רבותינו. ממשיך הכלי יקר ואומר, מה הורה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? אחרי שהגיעו למראה ולא היה מים לשתות, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח עץ ותשליך אותו אל המים. איזה עץ זה היה? אז חז"ל מביאים כל מיני דעות, תכף אנחנו נראה. אומר הספר כלי יקר, בוא ניקח את הדעה שזה היה זית. זית, יש אחד הדעות שהיה זית. הזית, הוא אומר, הוא מר. אמר הקדוש ברוך הוא, קח דבר מר, תשליך אל דבר מר, וימתקו המים. אומר הכלי יקר, אתה יודע למה זה? סיבה פשוטה. הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שהתורה תחילתה מרה. ההתחלה של התורה זה מר. אתה נכנס, מכניס אדם, בחור ישיבה, אז אם הוא מקטנותו למד גמרא מכיתה ג' וד' וה', אז הוא כבר מונח בתוך הסוגיה. אבל אתה לוקח בעל תשובה חדש, אתה מכניס אותו לישיבה, הוא נכנס לישיבה, הוא לא מבין מה הולך שם, מי נגד מי, מי בעד מה, מה לומדים שם ארמית, לא מבין את המילים. בהתחלה זה מר לו, אבל עם הזמן זה נהיה מתוק. אומר, לקח לו הקדוש ברוך הוא ואמר, הנה, קח את העץ של הזית. הזית עצמו הוא מר, אבל אחרי שקודשים אותו, יוצא ממנו שמן והוא מתוק. רצה הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו, אתם הולכים לקבל את התורה, תדעו לכם שהתורה תחילתה קשה כזית, אבל סופה מתוק. אז בהתחלה זה קשה, אבל בסוף זה יהיה מתוק. אומר הספר כלי יקר, שהביאם לידי ניסיון ויקרא לפעמים עניין מי מרה, שימתקו בדבר מר, ובזה ניסה אותם האלוקים, אם יאמינו שכוח אלוקי עשה את הדבר הזה, אז יאמינו שעל ידי התורה תומתק מרירות הנפש. רבותיי, אם ככה למדנו כאן יסוד, וכל אחד שידע, אם אתם פוגשים אנשים שמתחילים דרך בעבודת השם ונשברים, נשברים, לומדים גמרא קשה להם, הם לא מסוגלים ללמוד גמרא הרבה זמן. אני זוכר מה ששמעתי מאחד הרבנים בישיבה, התורה נמשלה למים. מה זה התורה נמשלה למים? שמעתי מהרב לוינשטיין ששמע מהרב נבנצל, שאמר דבר נפלא. הוא אמר, התורה נמשלה למים, מים זה הדבר הכי יפה בעולם. אין דבר יותר יפה ממים. תראו, אנשים נוסעים להונולולו לראות איך מים יורדים מלמעלה למטה. נוסעים, אני יודע, לאיפה, לקנדה, שם יש ניאגרה פולס,
נוסעים לשם לראות איך יש מים, יורד מים, כמויות אדירות. נוסעים לבניאס לראות, יש שם 3 מטר שמים משפריצים מלמעלה, מסתלמים ליד זה, עושים אירועים היסטוריים ליד זה. מאוד יפה. מים זה דבר יפה. מתי זה יפה? זה יפה כשהמים זורמים. אם המים זורמים, אז יש פרחים, ויש פרפרים, ויש ציפורים, ויש ריח טוב, ויש רעש, מרגיע את הבן אדם. אבל אם המים עומדים, המים לא זזים. כינוס של מים שלא זז. מה יש שם? ביצות, קדחת הנילוס, שפעת העופות, שפעת חזירים, הכל מתכנס שם. המרתורה נמשלה למים, למה? למים שזורמים. אם אתה זורם עם התורה, אתה מתקדם איתה, הכל פורח. אבל אם זה עומד במקום אחד, אתה לא זז לשום מקום, אז זה נהיה ביצה. אז למרות שזה מים, הוא אומר, זה לא מים סימפטיים. אבל אני, רבותיי, שמעתי רעיון נפלא, שהוא אמת לאמיתה, למי שיש לו ילדים קטנים בבית, אז ודאי יכול לראות את זה מוחשי. ילד קטן, שהוא בן 2, 3, 4, 5, 6, אתה מכניס אותו לאמבטיה, ברגע הראשון שאתה מכניס אותו לאמבטיה, הוא צורח שכל השכונה מתעוררת. מכניסים אותו למים. אחרי שהוא נמצא בתוך המים, איזה קולות הוא עושה, דוקטור פישר עושה ממנו תמונות, עם הטלטל, עם הבועות שעולות מאמבטיה, איזה חגיגה. אתה מוציא אותו מהמים, שצעקות. רגע, מה קרה לך? אתה צורח, אתה במה, פשוט מאוד. כל זמן שאתה נמצא מחוץ למים, אתה צורח, אתה לא יודע מה זה. אבל אחרי שאתה נכנס בתוכו, ואתה נהנה מהתורה הקדושה, שנגמר השיעור, אתה צורח, למה זה כבר נגמר? שיעור כזה קצר היה. לכן התורה נמשלה למים בכל כיוון. רצה הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו שהתורה נמשלה למים. פירוש הדבר, שהתורה נמשלה למים כשהמים הם זורמים. שתדע שאדם צריך לשאוף אל התורה הקדושה כמו שאדם שואף למים בשעה שהוא צמא. אלה הדברים שאומר הכלי יקר, דברים ידועים ומפורסמים. אנחנו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת, וממנה בעזרת השם להתחבר לט"ו בשבט. בחז"ל, במדרש רבה תנחומה במחילתא, מביאים חז"ל 5 דעות. מה היו המים, מה היה העץ שזרק משה לתוך המים. אחד אומר ערבה היה, אחד אומר הרדופני היה, אחד אומר זית היה, אחד אומר קרדנין היה, קרדנין זה עצי גופר, ואחד אומר עיקרי תענה ועיקרי רימון. אומר המדרש, מכל מקום, מר היה. גם למאן דאמר זית, גם למאן דאמר ערבה, לכל דעה שלא תסובב, המים היו, העץ היה מר. מה המטרה של זה? אומר המדרש, רצה הקדוש ברוך הוא להוכיח לנו שהוא ממתיק מר במר. אומר המדרש, בואו ראה כמה מופלאים דרכיו של הקדוש ברוך הוא יותר מדרכי בשר ודם. בבשר ודם מתוק מרפא את המר, אבל הקדוש ברוך הוא במר מרפא מר. נותן דבר המחבל בתוך דבר המתחבל. לוקח עץ מר, משליך אותו למים מרים, לעשות נס בתוך נס. אומר המדרש, וככה מצינו אצל אלישע, באו אליו ואמרו לו שהמים של יריחו לא טובים. הוא אמר להם, תביאו לי צלחת עם מלח. הוא לקח צלחת עם מלח, אומר המדרש, אתה שם מלח בתוך המים, אתה לא יכול לעשות עם זה כלום. זרק את המלח בתוך המים ומתקו המים. מה המטרה? אמר הקדוש ברוך הוא, זה האומנות שלי, אני יודע להמתיק מר במר. אתם יודעים לשים סוכר, סוכרזית, סוכלרוז, זה אתם יודעים לשים. אני שם מלח בתוך מים, נהיה מתוק. אני זורק בתוכו הרדופני. אתם יודעים מה זה הרדופני? הגמרא אומרת שהרדופני, בהמה שאוכלת את זה, אומרת הגמרא, מתה. לקחת עץ רעיל, משליחים אותו לתוך המים, והמים נהיים טובים. זה אומנות שלי, אומר הקדוש ברוך הוא. מה המטרה? ממכותייך הרפאך. מהמכה עצמה אני מתקן רטייה. זה האומנות שלי. אומרים חז"ל, ומזה למד משה רבינו. מה למד משה רבינו? במה שהוא חטא, בזה הוא תיקן.
שנאמר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה. בזה קלקל משה רבינו. במה הוא תיקן? הוא תקלקל בזה שהוא אמר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, ובאז ישיר משה ובני ישראל, זה היה התיקון. אז משה רבינו, אומר המדרש, למד מזה שהקדוש ברוך הוא ממתיק מר במר, הוא למד לתקן, ואז קלקלתי, ובאז אני מחפר. טוב, רבותיי, אלה הדברים שכתובים במדרש. אני רק רוצה להביא עוד קטע אחד, אפשר להרחיב בזה, אבל אני רוצה להביא עוד קטע אחד. בתוספות השלם, אומר בעלי התוספות, המינים והפוקרים היו אומרים שצלם היה שם. משה רבינו הגיע אל המקום שנקרא מרה, והמים היו מרים, הוא מצא שם צלם. אתם יודעים מה זה צלם? אתם יודעים מה זה צלם? עבודה זרה. נו, היה שם עבודה זרה. ומשה רבינו לקח את העבודה זרה והשליך אותה לתוך המים, והמים נהיו מתוקים. אז המינים והפוקרים אמרו שהוא זרק צלם לתוך המים, ואלה המתיקו את המים. אבל כתוב בתורה, ויורהו השם עץ. איך עץ מסתדר עם צלם? אומר תוספות השלם, עץ וצלם אותו גימטריה. 160. אם ככה יוצא, משה רבינו בא, מצא שם עץ, צלם. אומר בעלי התוספות, ויש לי להשיב להם לפי האיוולת שלהם. אני אלך עם הקו שלהם, עם הטיפשות שלהם. באמת כך היה, צלם היה שם. וכל זמן שעמד שם צלם, נתקלקלה כל הסביבה בסיבתו. בגלל שהיה שם צלם, לכן הכל התקלקל. שהגיע משה רבינו ותפס את הצלם וזרק אותו בביזיון לתוך המים, מתקו המים, מיד נתברך כל מה שסביבו, ואפילו המים המרים נתמתקו. שואל תוספות השלם, ותימה, ולמה הוא צריך להשלכת העץ? יביא מיד את בערה של מרים. צריך לקחת מים מרים, להשליך עץ בתוכו, תביא מערה של מרים, יתחיל לשתות מהבאר של מרים. ויש לומר, הרי הגמרא אומרת במסכת תענית, שלוש מתנות טובות נתן לישראל, זה שלושה פרנסים טובים. העננים היו מיד שיצאו ממצרים, האלה מעננים. אם הקדוש ברוך הוא היה נותן עכשיו בערה של מרים, יוצא שבערה של מרים תבוא עוד לפני שבא המן שבא בזכותו של משה רבינו, ואין בזה כבוד. שיבוא המן, שיבוא הבאר של מרים לפני שמגיע המן של מוישה רבינו, לכן הוא רצה שתקדים זכותו, קודם כל ירד מן, ואחרי זה תעבור בערה של מרים. כך אומר תוספות השלם. רבותיי, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על שאלה מאוד פשוטה. הקדוש ברוך הוא לא צריך להמתיק מים עם עץ. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה אומר דבר פשוט, משה, מים מרים, תגיד בבקשה, לישועתך קיוויתי השם, קיוויתי השם לישועתך, השם לישועתך קיוויתי, והמים נהיים מתוקים. פסוק מאוד. בדיוק מה שרצה הקדוש ברוך הוא לעשות בחיים ומריבו. בדיוק אותו דבר, תגיד להם פסוק והכל יהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא בא ואמר להשליך את העץ לתוך המים. מה המטרה של זה? אם המטרה של זה זה סוכר, הסוכר שמים בתוך קפה מר, הופך אותו למתוק. בשביל מה צריך לקחת עץ ולהשליך אל המים? מצאנו אצל אלישע, שם הוא לא השליך עץ, שם הוא לקח צלחת עם מלח. למה דווקא כאן צריך לקחת עץ ולהשליך אל המים? טוב, כדי להסביר את הדברים, אנחנו נגיע לזה בעזרת השם בלי נדר בעוד שעה. אנחנו רוצים רק להתקדם עוד מקבץ אחד לפני שניכנס לט"ו בשבט. אומרת התורה, אחרי שמתקו המים, אומרת התורה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר רש"י, נתן להם שם שבע מצוות בני נוח, שבת, דינים, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. רבותיי, כולם שואלים, מה זה, מה דחוף עכשיו? ענינו כבר שבוע שעבר תשובה ונחזור עליה. הקדוש ברוך הוא עשה כאן קבלת מעמד הר סיני בקטנה. הוא נתן דוגמית
מכל אחד מהסקטורים שנמצאים בתורה. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסה, הוא שואל הבן, מה העדות והחוקים והמשפטים? התורה מחולקת לשלושה דברים, עדות, שבת זה עדויות, פסח זה עדויות, סוכות זה עדויות, אכילת מצה זה עדויות, תפילין זה עדויות, ציצית זה עדויות, הכל אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים וביום השביעי שבת ויהי נפש, בסוכות תשבו שבעת ימים כי בסוכות הושבתי, הכל אנחנו מעידים, זה עדויות. יש שלב נוסף שנקרא בשם חוקים. חוקים זה מצוות שבלתי ניתנות להבנה, האבא של החוקים זה פרה אדומה, זאת חוקת התורה, שעטנז זה חוקים, רשימה שלמה שהגמרא מביאה במסכת יבמות. ישנם מצוות שהם משפטים, השכל מבין אותם, הגיוניות, לא תגנוב זה הגיוני למי שמבין את זה, לא תגזול זה הגיוני, כבד את אביך ואת אמך הגיוני, לא תרצח זה הגיוני, אלה מצוות שכליות שהשכל מבין אותם. אז התורה מחולקת, עדויות, משפטים, חוקים. תשימו לב, אחרי מראה לא כתוב, שם שם לו משפטים, עדויות וחוקים. מה הדבר הראשון שהוא כותב? שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. למה חוק? אומר בעל הטורים במקום, מביא בעלי התוספות בשם בכור שור, העניין של מראה הוא האבא להבין מה זה פרה אדומה. פרה אדומה אתה לא מבין, איך יכול להיות שזה שמזים עליו מאפר פרה נהיה טהור, זה שמטפל בפרה אדומה נהיה טמא, לא הגיוני, איך אתה, לא מובן. רבלה, זה שלוקחים עץ מר שמים בתוך המר, אתה מבין? אתה גם לא מבין, כמו שאתה לא מבין את זה גם לא תבין את זה. אומר ככה על שייך הקדוש, כולם אומרים את אותו קו. אם ככה היסוד להבנת פרה אדומה, איפה מופיע? בהשלכת העץ המר לתוך המים, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אז הניסיונות, כותב על שייך הקדוש, אחד הדברים שמפריעים לבעלי תשובה, אומר על שייך הקדוש, דבר אחד, הוא לא מסתדר עם העניין של חוקים בתורה, תסביר לו לא תגנוב הוא מבין, תסביר לו לא תרצח הוא מבין, תסביר לו כבד תבך ואת אמך הוא מבין, יש דברים שהוא מבין, אבל תסביר לו למה אסור ללכת עם בגד של צמר ופשתים יחדיו, למה, מה זה עושה קצר? אמר פתך שיהיה צמר ופשתים יחדיו, אומר הקדוש ברוך הוא אמר, למה? ככה. אז זה חוק, חוקים, אומר לנו על שייך הקדוש, בני אדם לא מבינים. דבר נוסף אומר על שייך הקדוש, עוד דבר, בני אדם בעלי תשובה לא מבינים, למה צדיק ורע לו? זה עוד שאלה, הם שואלים למה ברגע שחזרתי בתשובה התחילו עליי צרות, זה בדרך כלל, סיפרתי את זה פעם, אני לא יודע אם פה, אולי בפרקי אבות, סיפר לי בעל תשובה, אשתו סחבה אותו לקורס של ערכים, הוא חזרה בתשובה, בוא אתה, קצר, נשברתי, הלכתי, חמישי, שישי, שבת, בקיצור, באמת שמעתי הוכחות, ברוך השם, חזר, החליט לקבל על עצמו, הגיע מוצאי שבת, אומר, זהו, אני מלטיר כיפה, ציצית, ברוך השם, אומר, היה לי כזה קבלה חזקה, מיד הלבישו אותי בציצית, ברכתי שהחיינו, כיפה, אני עולה לחדר, ברוך השם, ריבונו של עולם, זכיתי להכיר אותך, מעכשיו אני מקיים עול מלכות שמיים וקבול לעשות מצווס. נכנס לחדר, גנבו לו את המכנסיים. אין ארנק, אין מפתח, אין כספומט, אין אוטו לנסוע הביתה, אין מפתח להיכנס הביתה. אמרתי, ריבונו של עולם, תודה רבה, איזה קבלת פנים. מה השם? אני חילוני 50 שנה, אף אחד לא גנב לי גפרור. רק נהייתי דתי, כבר הורידו לי את המכנס. נו, מה זה? אומר על שייך הקודש פרשת שבוע. בני אדם החוזרים בתשובה, יש להם שתי שאלות. חוקים וצדיק ורע לו. את זה הקודש ברוך הוא ענה תשובה לשתי השאלות האלה במראה. אנחנו מתייחסים רק לדבר אחד. מה הוא? העניין שהמר, הפך המר להמתיק את המר, זה התשובה לפרה אדומה. שתבין
שהשכל שלך לא מבין את דרכי הבורא. זהו, אתה לא צריך להבין יותר מזה. שתבין שהוא במעלה פי כמה ופי כמה יותר ממך, כמה שאתה חושב שאתה מבין, אתה לא מבין כלום. רבותיי, אם זאת ההקדמה, בואו ניכנס בעזרת השם לט"ו בשבט, ותזכירו לי לחזור בחזרה לפרה אדומה בסוף השיעור, כי אני עשוי לשכוח. אז תזכירו לי בסוף השיעור. ביום שני הבא, עלינו לטובה, ט"ו בשבט. ברוך השם, איזה חג יפה. ט"ו בשבט. מה קרה? מה ט"ו בשבט? משנה במסכת ראש השנה. אומרת המשנה בארבעה פרקים, ארבעה ראשי שנים הם אומרת המשנה, באחד בניסן ראש השנה אומרת המשנה למלכים ולרגלים, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה, באחד בתשרי ראש השנה לשנים, לשמיטין, ליובלות, לנטייה ולירקות, באחד בשבט ראש השנה לאילן, כדברי בית שמאי, בית הלל אומרים, בחמישה עשר בו. אומר רש"י, מה זה משנה לנו הראש השנה לעניינות? אומר רש"י, לעניין מעשר, שאין מעשרים פירות האילן שחנתו קודם שבט, על שחנתו לאחר שבט, שבאילן הולך אחר חנתה. אומר את הגמרא, מסכת ראש השנה דף י"ד, שבט"ו בשבט נכנס השרף באילנות, היות וירדו כבר רוב גשמי שנה. רבותיי, מה ט"ו בשבט נוגע אלינו? הלכתית, שולחן ערוך. העניין של האכילה של פירות ט"ו בשבט, זה לא מופיע בשולחן ערוך, לא מופיע בבס יוסף אפילו. מופיע במשנה ברורה בשם ספר תיקון יששכר, שהאשכנזים נוהגים לאכול פירות ט"ו בשבט. האשכנזים. אני חושב שמה שהוא מתכוון לאשכנזים, הוא אומר שהם נוהגים לאכול פירות, הם למדו מהספרדים. לזה הוא מתכוון. בקיצור, האשכנזים נוהגים לאכול. מה מופיע בשולחן ערוך? הלכה אחת. מרן הבית יוסף. סימן קוף למד א'. רבותיי, כל הט"ו בשבט זה זה. נהגו שלא ליפול על פניהם. בט"ו באב, בט"ו בשבט, ולא בראש חודש. ולא במנחה שלפניו. וכן נוהגים. רבותיי, ט"ו בשבט נותן לנו חיסכון של בערך 13 דקות. זה ט"ו בשבט. למה? שחרית יוצא יום שני, אז אין תחנון ביום שני, תלוי כל אחד כמה לוקח לו תחנון. ניקח את הממוצע 10 דקות. ניקח ממוצע 10 דקות, אם החזן לא מהיר ולא איטי 10 דקות. יש לך מנחה בצהריים? כמה זמן? עוד 2 דקות. מנחה שלפניו? מנחה ביום ראשון? עוד 2 דקות, 3 דקות, 17 דקות, גימטריה טוב, מקסימום חי. נו, חסכת כל הט"ו בשבט, שיש לך עוד 18 דקות, תוכל ללמוד שני פרקים במסכת ראש השנה. נו, זה הרווח הגדול שיש לנו מט"ו בשבט. שום דבר לא מופיע, נוהגים לאכול שבעת המינים, ונוהגים לאכול 30 מינים, ונוהגים לאכול כבר מהערב, ויש מחמירים גם בבוקר, ואפשר גם במנחה, ומי שמקפיד גם על מלאבד המלכה, יאכל גם במוצאי ט"ו בשבט. ומה שנשאר לו, ישמור למשלוח מנות. שום דבר. שום דבר, אין שום דבר בהלכה, נדה. שום דבר, לא לאכול, שום דבר, אין. מרן הבית יוסף, שום דבר לא מופיע. הלכה נוספת, רבותיי, לא אומרים תחנון. מישהו יכול להסביר לי למה לא אומרים תחנון? מה קרה? למה לא אומרים תחנון? הערת היום. הערת היום. מישהו אמר לי, אף אחד לא שואל למה. אומרים לך, לא תהיה מבסוט. מה אתה שואל שאלות, למה? טוב, רבותיי, לא אני שואל למה. השם ישמואל, שנת תרע"ד ד', פרשת בשלח, מאמר לט"ו בשבט. יש להתבונן בעניין יום הט"ו בשבט שאין אומרים בו תחנון. מה אתה רוצה? הוא אומר, למה לא? ראש השנה לאילן הוא דבר טבעי, שיצאו רוב גשמי שנה והגיע שרף באילנות ונמצא הפירות חנותי מעתה. שואל השם ישמואל, ומה עניין שלא יאמרו בו תחנון? אין בו לא קדושה ולא מצווה ולא נעשה בו נס ולא שום דבר מענייני עם ישראל. לא עברו את ים סוף ולא ניצלנו מהגזרה של אחשוורוש,
אז מה קרה? מה אתה לא אומר תחנון? מה קרה פה? הגיע השרף לעיננות. איך אומרים בעברית? So what? אז מה קרה? אז לא, אז הגיע השרף. זה סיבה שלא תגיד תחנון. בשלמה, אומר השם ישמואל, טו באב. מובן? למה טו באב? פסו מתקי מדבר מלמות, הפסיקו לכרות עצים למערכה, שבט בנימין נותר לבוא בקהל, אוהבו ביתר לקבורה. נו, קרה משהו? מה קרה בטו בשבט? אל תשאל, השרף הגיע למעלה לקלמנטינה. ולכן מה? זה נפקא מינה למעשרות, מה זה נוגע לך לתחנון? מה מפריע לך להגיד תחנון? איזה חג יש? שאלה יפה של השם ישמואל. אף אחד מאיתנו לא שואל, אין תחנון, ברוך השם, כולם מבסוטים. וייטר, הלכה נוספת בשולחן אורך. חתן שמתחתן בט"ו בשבט. לא צם. לא צם. שמחה וששון. אדם שמתחתן ביום שני בלילה, יום שני הוא לא צם. ברוך השם, איזה שמחה גדולה. לא רק שהוא לא צם, אף אחד, לא. שני בלילה, מה ראשון בלילה? אם הוא שם צם ביום ראשון, אז הוא צם ככל האנשים. מדובר ביום שני, שהוא מתחתן, אז היות וזה יום החתונה שלו, אז הוא לא מתענה. רבותיי, רבותיי, אם נופל שובבים בט"ו בשבט, מה ההלכה? צמים או לא? אני רואה שאף אחד לא צם פה בנקו, זה לא משנה לאף אחד. בקיצור, אם חל שובבים בט"ו בשבט, מתענים או לא? לא מתענים. מה קורה אם קהל קיבלו על עצמם לצום בהב שני, חמישי ושני, ונפל אחד מהם, נפל על ט"ו בשבט, לא מתענים בו? אומר הגויס מימוני בהלכות שויפו, לא מתענים. כך הוא אומר, אם חל קבעו תענית ונפל באחד הימים ט"ו בשבט, לא מתענים בו. כך אומר המרדכי בתחילת מסכת ראש השונה, מביא אותם הבס יוסף את שניהם, גם את הגויס מימוני וגם את המרדכי, ופוסק שלא מתענים. אומר השולחן ערוך, סימן תו קוף עין בית, ציבור שביקשו לגזור תענית ופגע בתענית בט"ו בשבט, התענית נדחה לשבת הבאה כדי שלא יגזרו תענית בט"ו בשבט שהוא ראש השנה לאילנות. מה קרה? ראש השנה לאילנות לא גוזרים תענית. מה קורה? חתן שמתחתן בראש חודש ניסן, מתענה או לא? ראש חודש לא מתענים. אומר המשנה ברורה, אבל אם נופל לו חתונה בראש חודש ניסן, אז מה עושים? מתענים. למה מתענים? ראש חודש מתענים. אם חל, אם נופל בט"ו בשבט לא מתענים. אתה יודע למה? חגיגה לאילנות, שהאילנות לא יגידו תחנון. מה זה נוגע אליך? מה שיש חגיגה לאילנות, אתה לא מתענה, לא תחנון, מה קרה? רבותיי, הרי מונח כאן משהו. בא הגאון מווילנה ואומר, ט"ו בשבט זה ראש השנה, והוא נכתב בהדי ראש השנה שכתובים במשנה. כמו שבשאר הראש השנה שכתוב במשנה אתה לא מתענה, אותו דבר אתה לא מתענה גם בראש השנה לאילנות. רבותיי, גאון מווילנה, אנחנו לא שואלים על גאון מווילנה שאלות, אבל מותר לשאול. שלושת הראש השנה הקודמים נופלים בראש חודש, אין מציאות שתצום. באחד בניסן ראש השנה למלאכים ולרגלים, ראש חודש. באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. באחד בתשרי ראש שנה לשמיטים וליובלות. אליבא דבשמאי, גם ט"ו בשבט, גם יום ראש השנה לאילנות, מתי חל? באלף בית שבט, זה גם כן ראש חודש. רק לשיטס בסילל זה בט"ו בשבט. עד בשלמה הקודמים לא מתענים בהם, למה? כי זה ראש חודש, מה מפריע לך לצום באמצע החודש? ט"ו בחודש, מה אכפת לך לצום? טוב, אלה השאלות, ואנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל לדבר על ט"ו בשבט. ובעזרת השם אני חושב שיש כאן דבר נפלא ביותר. בספר שנקרא בני יששכר, הוא שואל שאלה מאוד יפה. במשנה במסכת ראש השנה הכל כתוב ברבים. באחד בניסן ראש השנה למלכים
ולרגלים, לא כתוב למלך ולרגל. באחד בתשרי ראש השנה לשמיטין וליובלות. אתה מגיע לאחד בשבט, מה כתוב? באחד בשבט ראש השנה להילן כדברי בית שמאי. בתילל אומרים בחמישה עשר בו, שואל הבני סוסחור, למה להילן? למה אילן? למה אתה לא יכול לכתוב להילנות? איך הכתוב בשיר, לא? ט"ו בשבט הגיע, חג לה, חשבתי לאילן. כתוב לאילנות. למה מדברים בלשון יחיד במשנה? שואל אבני סוסחו. אומר אבני סוסחו, קיבלתי מרבותיי, שיש להתפלל בט"ו בשבט על אילן. בט"ו בשבט מתפללים על אילן אחד. איזה אילן? אתרוג. שיהיה כשר, יפה ומהודר, שיזמן לו השם יתברך בעת המצטרך למצווה אתרוג יפה. אז יש אנשים שמחפשים אתרוג, מוכנים לשלם 200, 300, 400 דולר על אתרוג. מי שקונה בקופסה ב-20 שקל לא צריך להתפלל, הוא משוחרר מזה. האדם אבל שזה העבודה שלו, מחפש אתרוגים, כבר מ-10 ימי תשובה הולך, מחפש בארגזים, שימצא אתרוג שיתאים לו לגובה, לסגנון, כמגדל, כזה, שיהיה עם שקיעות ובליטות. או, אתה צריך להתפלל כבר בט"ו בשבט, שלא תשרוף 5 ימים על המקום שתבוא, והמוכר יסכים לקבל את האלף דולר שהוא מבקש, והכל יעבוד כמו שצריך. על זה צריך להתפלל בט"ו בשבט. נשאלת השאלה, שואל, הבני סוסחור, ולמה שלא יתפלל על זה בחג השבועות? שהרי בחג השבועות אומרת הגמרא שנידונים בו על פירות האילן, אז למה מפעל בחג השבועות, למה בט"ו בשבט? כי הנה זה היום עולה השרף באילנות, והוא כפי הזכות של כל אחד מישראל. היום הזה מתחיל, ההתחלה של ההיווצרות של האתרוג מתחיל בט"ו בשבט, אז זה נוצר, אז זה תחילת היצירה. הנה מה טוב ומה נעים שיתפלל האדם בעת ההיא ראשית יסוד הצמיחה, שיזמן לו השם יתברך לעת המצטרך את פרי עץ הדר, ותפילתו תעשה פירות. וזה שרמז התנא באומרו לשון יחיד לאילן, לאורות על האילן המיוחד המבואר בתורה למצווה פרי עץ הדר. אלה הדברים שקיבל אבני יששכר מרבותיו. כמדומני שהבן איש חי חיבר תפילה מיוחדת על אתרוג. פעם ראיתי את התפילה שלו על אתרוג. הוא מביא את התפילה ונוסח התפילה וסדר התפילה. בספר יפה ללב הוא כותב כך, של הרב פלאג'י: אתרוג אחר עשיית מצוותו עושים אותו מרקחת כדי להעלותו על שולחן בליל ט"ו בשבט. גמרת לנענע את האתרוג בחג הסוכות, אתה לוקח את האתרוג, שם אותו לבישול עם קילו סוכר, ואחרי זה יוצא מזה קומפיטורה, אתה שם אותו, עושה אותו ריבה, שם אותו על המקרר, ובעזרת השם מגיע ליל ט"ו בשבט, אתה מחלק לכולם מהקומפיטורה הזאת. בכלל כל הפירות שיברכו עליהם. ומעלה גדולה למי שיש אישה הרה בבית, ייתן ממנה לאכול. ואם יש אישה המקשה לילד, אומרים שהיא סגולה שתלד ברווח ולא בצער, ויבוא הוולד בר קיימה לחיים טובים ולשלום. דברי הספר יפה ללב של הרב פלאג'י. בזמן שהרבנית קניבסקי עליה השלום הייתה חיה, היא הייתה לוקחת את כל האתרוגים של מרן רבי חיים קניבסקי, שמה את הכל בסיר אחד, היה שם איזה 30 אתרוגים שהוא נעברך עליהם בחג הסוכות, בישלה את הכל, והיו עושים איזה קופסאות כאלה קטנות, וכל אחד שהבא אשתו מקשה ללדת, היה לה צירי לידה, נותנים איזה סגולה נפלאה, באמת הרבה ישועות פעלו בהם האתרוגים האלה. פעם יהודי אחד בא שאל אותי שאשתו באמת סובלת מאוד, זה לא כמו היום שיש אפידורל. פעם לא היה אפידורל, מה היה? היו פנינים, היה כל מיני סמים, הולכים לקחת פנינים כאלה, היו סגולות. היום ברוך השם הסגולה המרכזית זה הפידורל. וזו הוא בא שאל אותי מה עושים אשתו מקשה ללדת. אמרתו בספר יפה ללב כתוב לקחת אתרוג, לבשל אותו, שברכו עליו. אמרתו תלך לרבנית קניבסקי, תיתן לך מיד מה שהיא בשלה מבעלה, רב חיים קניבסקי, ודאי זה יעזור לך. הוא יודע גם לבשל ריבות, הוא בבית עושה את הריבות. שיהיה לך ברכה. קיצור, עשה ריבה מהאתרוג שלו. אחרי כמה חודשים הוא פוגש אותי, אומר, שמע, הלידה הכי ארוכה שהיה לה.
לקח לה שלושה ימים עד שהיא ילדה. אמרת לו, אז אומר, איך יכול להיות אם כותב הרב פלאג'י זה עוזר? אמרתי, זה סימן שהאתרוק שלך מורכב. אין פשט אחר, יש לך פשט אחר. אם כתוב שזה עוזר לא עזר, סימן שהאתרוק שלך לא בסדר, אם היה בסדר, אז לא היה הבעיה. טוב רבותיי, היהודי הקדוש מפשיסחה אמר, מי שאוכל אתרוק בט"ו בשבט יזכה להשלים שנתו. אחד שאוכל אתרוק בט"ו בשבט יכול לצלצל לסוכן ביטוח, להגיד לו, אדוני, לבטל את הפוליסה עד שנה הבאה. זהו. אני מבוטח עד שנה הבאה, יש לי אתרוג. אבל כנראה שזה לא טוב אתרוג מהמסוכרים. צריך לקנות אתרוג שאתה בירכת עליו. ככל הנראה לזה הוא מתכוון, אגב שהוא לא אומר. איך אחד לא ימות? מי שהיה לו אתרוג מורכב, ימות. לא, לא מורכב. אם זה לא מורכב, לא תמות. טוב, רבותיי. אלה הדברים שאומר היהודי הקדוש מפשיסחה. רבותיי, הבאנו קצת לקט מענייני הט"ו בשבט, אני רוצה ברשותכם להתקדם הלאה. בארי הקדוש לא מוזכר שום דבר מענייני ט"ו בשבט. אין. מי שכן מדבר על זה, רבי חיים ויטל. האמת היינו צריכים לקחת את רבי חיים ויטל, לקרוא 3-4 מאמרים מהספר שלו, ולעשות מזה שיעור. אבל בעזרת השם, שכולנו נאכל אתרוגים, אז בטוח שנתראה גם שנה הבאה. אז בעזרת השם נדבר על זה עוד בלי נדר. אבל בוא נראה מה הוא אומר. נהגו לאכול בט"ו בשבט 30 מיני פירות. לא צריכים לגמור את כל 30 מלא. כי אחרת אתם לא גומרים את זה ביום. זה לוקח כמה ימים. מדובר מכל אחד לקחת חתיכה קטנה. לא צריכים לאכול אבטיח שלם. חתיכה קטנה. לשם מצווה. רק לשם מצווה. מישהו אוכל לא לשם מצווה. רק לשם מצווה. בקיצור, לוקחים... אוכלים לשם מצווה, חתיכה קטנה מהדובדבן, חתיכה קטנה מהתאנה, תאנה לא לאכול בכלל, זה מלא תונאים, אבל תמר וענבים, הכל ברוך השם, יש לא חסר. מה אוכלים? אז יש רשימה שלמה, איזה פירות, זה קנו כדי על העולמות, יש דברים שהקליפה שלהם בחוץ לא ניתנת להליכה והפנים כן נאכל, יש כאלה שנאכלים הפרי ביחד עם הקליפה, יש כאלה שהגרעין לא נאכל, בקיצור, יש לו סיפור שלם שם כנגד עולם היצירה ועולם הבריאה. רבותיי, מי שרוצה, בספרי הקבלה, כוונות רבות. אני מקריא מה הוא אומר. והייתה כוונתם באכילה זו, הוא מדבר על הרבה שלו, על הארי הקדוש, כוונות תמירות להם, בעולמות העליונים, לתקן חטאו של אדם הראשון אשר חטא באכילת פירות האילן. שהם אכלו, מה הם כיוונו? רק לתקן את החטא של אדם הראשון. אה, איזה מחשבות. האף... כי כל ימות השנה כל כוונותינו לתיקון חטא זה. ברוך השם. כל השנה, על מה אנחנו אוכלים? כל מה שאנחנו אוכלים, זה רק אנחנו חושבים, לתקן את החטא של אדם הראשון. אין לו מחשבות אחרות הרי. יש מחשבה שבן אדם אוכל סטייק עם צ'יפס, מלפפון חמוץ, בשביל לתקן משהו אחר? רק חטא אדם הראשון. אין שום דבר. אמרתי למישהו, אנחנו נמצאים ממש לפני התיקון השלם. הראיה, כל חנות שנייה בבני ברק זה קופיקס, כדי לתקן את חטא אדם הראשון. הכל זה תיקון של החטאים, הכל. החטאים כל הזמן מתקנים פה. אז מילא הכל כוונה לתקן את חטא אדם הראשון. מכל מקום, חביבו מצווה בשעתו. חביבה מצווה בשעתה. מישהו יכול להסביר לי מצווה בשעתה? איזה מצווה בשעתה? מה היה קרה? בט"ו בשבט אדם הראשון אכל מהעץ. בט"ו בשבט הוא אכל. הוא אכל או באלף דראש השנה, או באלף דראש חודש ניסן. מתי הוא אכל? לתקן, אומר, זה הכוונה, מצווה בשעתה. טוב, אני רוצה להקריא עוד קטע אחד. הקטע הזה בטח מוכר לכולם, אני מקריא אותו רק כדי להגיע אל העניין. הקטע שנקריא אותו עכשיו מופיע בספר יצירה. ספר יצירה, ספר שכתב אותו אברהם אבינו, בסתום איזה ספר עיקרי שלמדו אותו כבר, זה לא... פרק ה' המליך עוד צדיק בלעיתה. עוד צדיק כולם יודעים. לעיתה, הכוונה, הלעיתני נע מן האדום האדום הזה. וקשר לו כתר, וצר בו דלי בעולם, ושבט בשנה, וקורכבן בנפש, זכר ונקבה. נו, אפשר לעבור הלאה, כי זה מה פשוט. אני רק רוצה להסביר את הקטע הבא. אז בואו רק נסכם, נרענן את הדברים.
צדיק בלעיתה, כן, זה מובן. השלב הבא, קשר לו כתר, וצר לו דלי בעולם, מזל החודש הזה, דלי, ושבט בשנה, וקורקבן בנפש. כולם מבינים את כל מה שכתוב, רק לא יודעים לחבר את זה. תשאל מישהו זכר ונקבה, אתה יודע, נכון? קורקבן גם. מה אתה לא יודע? שבט אתה גם יודע, דלי גם, צדיק אתה יודע. נו, עד מה הבעיה? לאיתה גם, רק אתה לא יודע איך מחברים את הדברים, אבל את הכל אנחנו מבינים. אני רוצה להקריא רק את הקטע הראשון, צדיק בלאיתה. רבי צדוק הכהן מלובלין, מאמרי חודש שבט, עוד ג' כבר אמרנו, זה בחודש שבט נוצר באות צדיק בלאיתה. זה ספר יצירה. לתקן שורש הפגם שהיה באכילתו של אדם הראשון, ושיהיה צדיק אוכל לסוב הנפשו, ועל כן בשבט ראש השנה לאילן, שבו הזמן לתקן שיהיה אכילה כאכילת אדם הראשון קודם החטא, שהיה רק מפרי עץ הגן, וזהותם למנהג ישראל לטעום מכמה פירות בט"ו בשבט, בשביל שהוא ראש השנה לאילן כדברי בית הלל. רבותיי, למדנו מרב חיים ויטל ורבי צדוק הכהן מלובלין ומספר יצירה, שהחודש הזה הוא החודש שבו מתקנים את חטא אדם הראשון באכילתו מעץ הדת. זה החודש. אנחנו רוצים קצת לעמוד על הדברים, ובוא נלמד פשט חדש, שאני בטוח שהציבור פה ישמע דברים חדשים בחטא אדם הראשון. אפשר לחיות 70 שנה ולא ללמוד את זה כמו שצריך. פלא מופלא. ביום השלישי לבריאה לפני 5,776 שנה, קורא הקדוש ברוך הוא לאדמה ואומר לה, תדשי הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי אשר זרו בו למינהו, וירא אלוקים כי טוב. רבותיי, מה שקראנו עכשיו זה הציווי של הקדוש ברוך הוא להוציא אילנות. הקדוש ברוך הוא היה מרוצה מהאילנות או לא? מה, מה? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? אתם אומרים הוא לא היה מרוצה? אני רוצה לשאול אתכם, בואו נקרא עוד פעם את הפסוק, אולי לא קראתי את זה בסדר. ויאמר אלוקים תדשי הארץ דשא, עשב מזריע זרע, אומרת התורה, ויהי, מה כתוב בהמשך אחרי ויהי? ויחן. מה זה ויחן? מה הפירוש של ויחן? מה זה ויחן? הכל בסדר, נכון? זה קוראים לזה בעברית וי. בסדר. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוקים. מה צריך להיות כתוב כאן? מה צריך להיות כתוב כאן? דפוק! למה כי טוב? מה ביקש הקדוש ברוך הוא מהאילנות? עץ פרי עושה פרי. מה הם הוציאו? ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי. אני אמרתי לך להוציא עץ עושה פרי? מה אמרתי לך? להוציא עץ פרי עושה פרי. מה אתה עשית? עץ עושה פרי. אז מה אתה אומר וירא אלוקים כי טוב? מה צריך להיות כתוב? וירא אלוקים כי לא טוב. כתוב כאן וירא אלוקים כי טוב, ולא רק כי טוב, אלא יום שלישי במים כי טוב. כתוב ויחן, הם עשו מה שאמרו להם והכל היה טוב מאוד. פתאום אומר כאן רשי, תקראו רשי, אומר רשי, עץ פרי אמר להם שיהיה טעם העץ כטעם הפרי, והיא לא עשתה כן, אלא בתוצא הארץ עץ עושה פרי ולא עץ פרי. לפיכך כשנתקלל אדם על לבונו, נפקדה גם היא הלבונה ונתקללה. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי למה לא קיבלו עונש על המקום? למה הקדוש ברוך הוא לא ביום שלישי אמר לאדמה, יען אשר אמרתי לך להוציא עץ פרי עושה פרי ואת לא עשית, לכן תוציא ברחשים קודשים ויתושים והכל ביחד. לא, ביום שלישי אין עונש. מחכים ליום שישי.
שיבוא האדמה, יבוא אדם, יגיע אדם, אומרים לו, אתה אכלת מצדת? ארורה האדמה בעבורך, בגללך אני מקלל את האדמה. משמע, שאם לא היה כאן אדם הראשון נברא, אז הוא לא היה מקלל את האדמה. למה מקלל את האדמה? בגלל האדם. אז זה סימן של האדמה עצמה, אין תביעה. ממה ניתה התביעה? כי האדם קלקל. אז מה רש"י כותב כאן? שהאדמה לא עשתה מה שאמרו לה. אומר המדרש רבה, תני בשם רבי נתן ג' נכנסו לדין. נכנסו לדין בפני הקדוש ברוך הוא שלושה. מי נכנס? אדם, חווה והנחש. ויצאו ארבע מחויבים. שלושה נכנסו לדין, אבל עונשים קיבלו ארבע. מי קיבל עוד? האדמה. הם אלו אדם וחווה נכנסו לדין ונתקללה הארץ עמהם, שנאמר ארורה האדמה בעבורך. זאת אומרת שעד יום שישי בכלל לא הנישו אותם. למה לא הנישו אותם? אם הם לא בסדר, תן להם עונש על המקום. לא. מחכים איתם עד יום שישי. מחכים לראות מה יעשה האדם. אם יחטא ניתן לו עונש, לא יחטא לא ניתן לו עונש. מה זה? מה הולך כאן? רבותיי, פלא מופלא. בא בעלי התוספות, בתוספות השלם, אותו דבר תמצאו במערם שיף, במסכת חולין, בדף סמך, חידוש עצום. חידוש עצום. על פי התוספות זה דרך אחת, על פי המערם שיף דרך שנייה, למרות שהם אומרים שניהם אותו רעיון. ביום שלישי, כשהקדוש ברוך הוא אמר לאילנות, להוציא עץ פרי עושה פרי, נגמר היום, לא קרה כלום, אומר תוספות. העצים לא שינו מציווי הבורא, ולא קרה שום דבר. לכן כתוב ויחן, ולכן כתוב וירא אלוקים כי טוב. למה? כי העצים היו מתחת לפני הקרקע. לא ראו שום עץ יוצא החוצה. מתי יצאו העצים החוצה? אחרי שהאדם נברא. ומה הוא עשה ביום שישי? ואדם עין לעבוד את האדמה. אומר רש"י, אין אדם מכיר בטובתם של גשמים, ולכן לא ירד גשם. וכשנברא האדם והתפלל על הגשם, מיד ירדו גשמים. הוא נברא, ראה שאין עצים, התפלל הגשם, ירד גשם, הופ! בחמש דקות יצאו כל העצים החוצה. חמש דקות. עצים עם פירות ופירות בשלים. מה? בשעה אחת יצא הכל החוצה? כן, מה אתה מתפלא? 1656 שנה מאוחר יותר, עם עוד שנה אחת, ב-1657 יצא נוח מהטבע. ברגע שהוא יצא מהטבע, מה הוא עשה? הוציא החוצה ייחורי כפנים, חפר בור, סגר את הבור, לקח ממטרה, עשה איטיז, ומה קרה? טק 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 התרומם, טק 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 התרחב, נהיה כרם שלם. מיד אחרי רבע שעה ענבים, לאט לאט איטיז איטיז איטיז, התמלא התמלא יין, ניגש, כתף אותו, שחט אותם, שם בבקבוק, נענע ככה טק טק טק, 80% אלכוהול. ביום הראשון לבריאה, ביום שישי, אדם התפלל על הגשם, וכשהוא התפלל על הגשם, אומר בעלי תוספות, טק, יצאו כל העצים החוצה. עד יום שישי אף אחד לא ראה שהם שינו בכלל מהציווי. ביום שישי יצאו העצים החוצה, פתאום רואים, אני אמרתי להם את פרי עושה פרי, והם שינו ממה שאמרתי. אומר בעלי התוספות, עד יום שישי הם לא שינו מהציווי בכלל. לכן כתוב ויחן, לכן כתוב וירא אלוקים כי טוב. כי ביום שלישי לא היה שום שינוי. מתי הגיע השינוי? השינוי הגיע ביום שישי, לאחר שהאדם נברא, התפלל, אז הגיע השינוי. אומר הספר מהרם שיף, וכשירדו גשמים וצמחו אילנות, ניכר החטא וניתה האדמה ראויה לעונש. הוא אומר שהחטא כבר היה ביום שלישי, רק זה לא היה ניכר. תוספות אומר לא ככה.
אומר התוספות, הם עמדו על הפתח הקרקע, ועד אז היה טעם העץ כטעם הפרי, ולכן נאמר ויכן. אולם כשיצאו האילנות החוצה, אז שינתה האדמה את הטעם, ועשתה טעם העץ וטעם הפרי שונה. אלה הדברים שאומרים בעלי התוספות. רבותיי, אם ככה, נוכל להבין דבר נפלא. הדבר שאנחנו רוצים לבאר אותו, דבר ראשון הוא כלי יקר. מי שירצה יעיין בכלי יקר בפנים, אין לנו את הזמן לקרוא את הדברים שלו. אומר הכלי יקר, אם האדמה לא הייתה משנה, והטעם של העץ היה טעם העץ שונה מטעם הפרי, טעם העץ כטעם הפרי, עץ פרי עושה פרי, האדם לא היה חוטא. למה? כי החומר שלו היה זך יותר וטהור יותר. בזה שהאדמה שינתה, הפך להיות האדם חומרי יותר, לשונו של הכלי יקר. מי שירצה יעיין פה, הוא כותב את זה גם בפרשה סחרי מויס, כתוב בפסוק, ותטמע הארץ ואפקוד עוונה עליה. רבותיי, אני לא הולך לקרוא את הדברים, באמת דברים נפלאים, כדאי לקרוא את הדברים בפנים, כי אין לנו זמן. האור החיים הקדוש, רשימה שלמה של שאלות. למה העץ היחיד שהיה טעם העץ וטעם הפרי שווה הוא אתרוג? למה האדמה שינתה ועשתה טעם העץ וטעם הפרי שונה? ומאיפה צמחו אילני סרק? מאיפה צמחו כל כך הרבה אילני סרק? הקדוש ברוך הוא אמר לאדמה להוציא אילני סרק, אמר להם בבקשה תוציאו עץ פרי, עושה פרי. מאיפה הגיע האקליפטוס? מאיפה הגיע הארז? מאיפה הגיעו כל העצים האלה? מי אמר להם לצמוח בכלל? תסתכלו באור החיים הקדוש, תשובות נפלאות, אין לנו את הזמן להסביר את הדברים. אולי עוד נעסוק בזה פעם. רבותיי, אני רוצה ללכת לביאור במדרש. הביאור נקרא ידי משה. יש במדרש רבה, יש מהר סור, יש מתנות כהונה, יש רשש, יש רשי. למטה יש ביאור שנקרא ידי משה. לא בכל עמוד יש אותו, אבל יש עמודים שהוא מפיע דברים נפלאים. אומר הספר ידי משה, קשה לי. מיתמה שינתה האדמה הן להוסיף והן לגרוע. הן להוסיף והן לגרוע, כי יש שיטה אחת שאומרת שהוא הוציא אילני סרק, שלא ביקשו ממנו. מה המטרה שלו בכל העניין הזה? ולמה נתאחרה הכללה עד שחטא האדם הראשון? למה הוא לא הניש אותו על המקום? ויש לומר, תשמעו איזה רעיון. לפי שאמר הקדוש ברוך הוא, עץ פרי עושה פרי בלשון יחיד. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לאדמה, תוציא עצי פרי, עושי פרי? למינו, תגיד אחר כך למינו, אבל תכתוב עצי פרי. למה אתה כותב עץ פרי? אם אתה אומר לאדמה להוציא עץ פרי, מה היא מבינה? שכמה עצים צריכים להוציא? אחד. צריך להוציא אותו מעץ פרי עושה פרי. והייתה סבורה האדמה דקאיה לתרוג. היא הייתה, בקיצור, הוא חשב שרק מדובר על זה, שקאיה לילן זה. עץ אחד. ומתוך זה נתבע אדם הראשון לאכול מלעינן הזה, מכוח השינוי שיש בו. ואם הייתה האדמה מוציאה כל האילנות כטעם העץ, כטעם הפרי, לא היה האדם טועה בכך, ולא היה מבקש בכלל לאכול מזה. למה הוא התגרה לאכול מזה? למה? מה הסיבה? אומר הידי מוישה, אומר הדברי דוד לטז, הם באו וראו כל האילנות, טעם העץ וטעם הפרי שונה. אין בעץ טעם הפרי. יש רק אילן אחד, שטעם עצו ופריו שווה. איזה אילן זה? אתרוג. הם נתאבו לאכול דווקא מזה. למה? כי פירות אחרים אין להם בעיה לאכול. יכולים לאכול בשפע. יכול לאכול תאנה, יכול לאכול תמר, יכול לאכול ענבים, יכול לאכול גויאבות, אפרסמון, אגסים, תפוזים, קיבי, פפאיה, מה שאתה רוצה. אבל אין לו מה למהר. הדבר היחיד שהיה שונה מכל העצים היה עץ אחד. איזה עץ? אתרוג. מה הוא ראה באתרוג? שטעם עצו ופריו שווה.
טעם עצו ופריו שווה הוא היה חריג מכולם. לכן הוא נתאבה לאכול מהעץ ולא מהפרי. למה מהעץ ולא מהפרי? רבותיי, תשימו לב. זה דבר שהפעם לא שמתי לב אליו. עכשיו מצאתי אותו במדרש. פרשה חף עוד חטא. אומר המדרש, ידוע לכולם. מה היה חטא אדם הראשון? מאיזה עץ? אחד אומר חיטה, אחד אומר תאנה, אחד אומר ענבים. רבי אבא דאקו אומר, את רוג היה. אתם רוצים לראות ראיה? לא שם במקום. בפרשה חף, אומר המדרש. ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך, ותאכל מן העץ, ולא מפרי העץ, אלא מהעץ. ומאיזה אילן? אומר המדרש, זה אילן שעצו נאכל, ומהו האתרוג? מסייע לה לרבי אבא דאקו, שאמר אתרוג היה. רבותיי, כשחווה רוצה לאכול מן העץ, מה כתוב? ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. העץ טוב למאכל, הפרי טוב למאכל. מה אתה אוכל עץ? מי אוכל עצים? רק היא ראתה עץ אחד שהוא שונה מכולם. העץ היחידי שהוא שונה מכולם, איזה עץ זה? אתרוג, שטעם עצו ופריו שווה. אז היא רצתה לאכול מהעץ הזה בדווקא. כי עצים אחרים יש זמן, מחר, מוחרתיים, עוד שבוע, עוד שבועיים. אדם אוהב לאכול דבר חריג. הוא לא אוהב לאכול דברים שהוא מקבל כל יום. מביאים לו משהו חריג, מזה הוא רוצה לאכול? שראתה שזה חריג, מזה היא רצתה לאכול. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא ניקח את הכלי יקר. אומר הכלי יקר, מזה בא הנחש ופיתה אותה לאכול מעץ הדעת. למה? הוא בא ואמר לחווה, גברת, אמנם הקדוש ברוך הוא אמר לך שמי שאוכל מהעץ הזה מת, אבל בואי נראה, הוא אומר לה. ביום שלישי אמר הקדוש ברוך הוא לעצים להוציא פרי עץ, וחוץ מזה מהפרי עץ, אני רוצה שיוציאו עץ פרי, וחוץ מזה גם פרי עץ. שיוציאו עץ פרי, שהעץ יהיה פרי, וחוץ מזה אני רוצה שגם יוציאו עץ של פירות, שטעם העץ וטעם הפרי יהיה אותו דבר. הם לא עשו ככה. מה הם עשו? ותוצא הארץ עץ פרי, עץ עושה פרי, ולא עץ, מה כתוב בפסוק? הקדוש ברוך הוא אמר להם להוציא בהתחלה עץ פרי עושה פרי, ומה הם עושיו? עץ עושה פרי. אומר הכלי יקר, בא נחש ואומר, הנה, הם שינו ממה שהקדוש ברוך הוא אמר. הם שינו. הם קיבלו עונש? לא קיבלו עונש. לא קרה שום דבר. שום דבר הוא לא עושה להם. את יכולה לאכול מהעץ, הוא לא עושה שום דבר. הנה, יש לך ראיה. יום שלישי חטאו, אני הייתי פה. את לא היית פה, את חדשה. אני הייתי פה, אני מלאך. אני מלאך, אני שמעתי כשהוא אמר לה את זה. ואני שמעתי שהם שינו. ואחרי שהם שינו, הוא לא עשה להם שום דבר. את יכולה להיות רגוע. תאכלי מהעץ, לא תמותון. הכל יהיה בסדר. רבותיי, אלה פני הדברים, בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים להתחיל לבאר את הדברים. בא השח, שפתי כהן על התורה, ושואל שאלה, מפני מה חטא האדמה? מה זה, מה הסיבה שהאדמה חטא? ברוך אתה אדוננו, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אומר השח, הסיבה שהאדמה חטא, אמרה הארץ, אם יהיה טעם העץ כטעם הפרי, אחרי שילקטו את הפרי יאכלו את העץ, וצטרך להוציא אילנות בכל שנה ושנה. שמעתם? האדמה אומרת, מה? אם הם יאכלו את הפירות, אין יותר פירות. אז מה יעשו? יאכלו את העצים. אז מה יהיה? אז כל שנה אני צריכה להוציא פירות מחדש. פירות מחדש, אני צריך לעבוד. לא רוצה לעבוד. סיבה טובה, היא לא רוצה לעבוד, לכן היא לא שומעת בכל הקדוש ברוך הוא. אומר החזקוני, כוונת האדמה הייתה לטובה. אמרה האדמה, אם לא יהיה פירות יאכלו את העץ. אם ככה יקלקל כל הבריאה, לא יהיה עצים. אנשים ירצו לאכול עכשיו גויאבות, אין גויאבות, אז מה יעשו? כל אחד יוריד את העץ, יחתוך אותו, ילך הביתה, אין עצים. לא,
אני לא עושה ככה. אני אעשה משהו אחר. אני אעשה שרק הפרי יהיה ולא העץ יהיה בטעם הפרי. אומר החזקוני, מה את עושה חשבונות? בהקשה כבשי רחמנה, למה לך? את נכנסת לחשבונות שמיים? היד השם תקצר? מה הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא מיד פירות חדשים? והאמת היא שבאותו רגע שהיו קוטפים את הפרי, מיד היה צומח פרי חדש. אבל האדמה לא ידעה, ולכן אמרה האדמה, אם אני אעשה שהעץ יהיה כטעם הפרי, יאכלו את העצים. רבותיי, בא אוהב ישראל מאפתא, פותח אור חדש על ציון תאיר. רבותיי, פלא מופלא. אם היה לנו הזמן, רק להקריא את אוהב ישראל מאפתא, מההתחלה עד הסוף נגמר השיעור. לא מגמר, אבל מההתחלה לקרוא אותו, מההתחלה לסוף נגמר השיעור. רבותיי, היא פנינה יפהפייה. אוהב ישראל מאפתא, בעמוד הראשון פרשת בראשית. אומר אוהב ישראל מאפתא, דע לך, אנחנו חייבים הכרה טובה לאדמה. הכרה טובה. למה? משום שאם אדם היה חוטא, בלי האדמה לא היה לו שום תיקון לעולם. הקדוש ברוך הוא ברא אותך חלק אלוקה ממעל, עם אדמה מלמטה. איך אתה יכול לחטוא? איך ייתכן דבר כזה? שאדם יחטא אם הוא חלק אלוקה ממעל. איך ייתכן דבר כזה? אלא, אומר הספר אוהב ישראל מאפתא, זה שהאדמה החליטה לחטוא, זה היה בגלל שהיא רצה שלעם ישראל יהיה להם זכות. ולזה קוראים גדולה עבירה לשמה. אני מקריא. ויש לומר, דארץ לא חטא כלל, ועד הרבה, עשתה עבדות גדול ומסירות נפש בזה, ולא חס על קלקולה וכבודה, וזהו שנאמר גדולה עבירה לשמה. נתיישבה הארץ בליבה ואמרה, כיוון שהאדם קרוב לחתום מחמת יצרו הרע, ואז יבוא פגם גדול בשורש נשמתו, ולא יועיל לו שום תיקון ותשובה. לזאת התחכמה האדמה, ושינתה ציווי הבורא יתברך שמו, כדי שאחר כך כשיחטא האדם חס וחלילה, תהיה לו אמת לנכונה, לומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? אתה שואל למה אני חטאתי? התשובה פשוטה מאוד. נבראתי ממה? מהאדמה, האדמה חטא. אז אם אמא שלי יש לה בעיה, אז מה אתה מתפלא שהילדים יצאו דפוקים? מאיפה נבראתי? מהאדמה? אם יצאתי מהאדמה והיא חטא, אז ודאי שהילדים ככה. הוא אומר, אז לזאת התחכמה האדמה ושינתה תחילה ציווי הבורא יתברך שמו, כדי שאחר כך שיחטא האדם חס וחלילה, תהיה לו אמת לנכונה, מפני ששורש גופו הוא מן האדמה, ששינתה מכבר רצון הבורא יתברך, ותולים הכלכלה במקולל, ולא יתלו החיסרון והסירחון בנשמה החורחנית, וחסה הארץ על כבוד שמיים ועל האדם להקל מעליה עונש החטא, מחמת ששורש אשר נלקח משם הוא האדמה, ואם כן אין חטא האדם גלגול כל כך, ונמצא שעשתה בזה הארץ עבדות גדולה ולשם שמיים נתכוונה. דובור ניפלו של הספר האוהב ישראל. מי אמר לך שהרעיון שלו נכון? הוא מביא ראיה. תשמעו איזה ראיה. בפרשת בחוקויסאי, אחרי הקללות, 49 קללות, אומר הקדוש ברוך הוא, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אסקור, וארץ אסקור. מה נכנסה פה ארץ? אומר האב ישראל מאפתא, אומר הקדוש ברוך הוא, שאני עושה סיכום כללי, אוי ואבוי. מצד אחד יש לכם אבא, שקוראים לאברהם אבינו, יש לכם אבא שקוראים לו יצחק, יש לכם אבא שקוראים לו ינקר. אני שם את הכל, אומר, איך יכול להיות אם יש אבא כזה, איך יוצאים ילדים כאלה? מה התשובה? והארץ אזכור, אני אכניס בחשבון גם זה שבאתם מהאדמה. אם באתם מהאדמה, לא פלא שאתם חוטאים. יוצא, הוא אומר, שבארץ אזכור נכנס בחשבון הכללי של דברי הזכויות לאדם. אומר רב ישראל מאפתא, וזה מה שנאמר בפסוק, בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. אז כולם יודעים את הפשט הפשוט, בן חכם ישמח אב, כשיש לבן אדם ילד טוב, ילד חכם, הוא לוקח אותו לבית הכנסת חצי שעה לפני התפילה, הוא מגיע איתו ראשון, נכנס אותו לבית הכנסת, אומר, מוישלה, תגיד לדוד, תגיד לו פרקי אבות בעל פה, תגיד לו. הוא לא רוצה לשמוע בכלל, תגיד לו.
הוא גומר להגיד פרקי אבות, אומר, איזה ילד, מותק. נכנס עוד אחד, מוישלה, בוא תגיד לו משניות בבא קמא, תגיד לו. איזה בן חכם. אבל אם יש לו בן דפוק, הוא לא מביא אותו לבית הכנסת, אצל מי הוא משאיר אותו? אצל אמא שלו. אז זה בן כסיל תוגת אמו, זה נשאר אצל האמא, לא לוקחים אותו לבית כנסת. נכון או לא? אומר הספר אוהב ישראל מאפתא, בן חכם ישמח אב. כשאדם חכם ומקיים את כל המצוות, האבא שלו, הנשמה שלו שמחה בשמיים. אבל בן כסיל שעובר עבירות, מי סובל מזה? תוגת אמו, מי זה האמא? האדמה, היא סובלת. עד כאן דברי אוהב ישראל מאפתא, הבאתי לכם 12 שורות מתוך 400. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד כדי לסגור את הפינות. יש ספר שנקרא תכלת מרדכי, שמעתם עליו? של המהרש"ם מבלזן. הוא מביא אותו דבר מה שכותב אוהב ישראל מאפתא, אבל הוא מוסיף על זה עוד שתי דברים, פשוט בומבוניירות נוסיף אותם. מצאתי בספר הקידה, הוא כותב, לא יתואר ילוד אישה אשר באפר יסודו שלא ייפסק שלמותו לפעמים. הוא מצא בהקידה, שבהקידה כתוב, אדם שהוא ילוד אישה ובא מאפר, לא ייתכן שהוא לא יחטא. אין דבר כזה. שואל הספר תכלת מרדכי, למה הוא צריך להגיד מאפר יסודו? תגיד, לא נמצא ילוד אישה. מאפר יסודו, אם הוא בא מאפר יסודו, לא ייתכן שהוא לא יחטא. זה מה שנאמר בפסוק, אשר אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אתה יודע למה אין צדיק? כי הוא בא מהארץ, ואם האדמה חטא אז גם אתה חוטא. זהו שאמר הנביא הושע, יחיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. ביום הראשון לבריאה לא היה שום עבירה, ביום השני לבריאה לא היה שום עבירה. מתי הייתה עבירה הראשונה? ביום השלישי. חיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. מה? ריבונו של עולם, אתה יודע מאיפה באתי? אדם יסודו מעפר וסופו לעפר. אדם יסודו מעפר. מה אתה אומר יסודו מעפר? ריבונו של עולם, אם אני באתי מעפר, לכן אני דפוק. אני דפוק, כי הבאת אותי ממישהו שחוטא. אומר אוהב ישראל מאפתא, לכבודו של הקדוש ברוך הוא שאדם יהיה לו טענה, על זה אנחנו אומרים תודה רבה לאדמה שהיא חטאה. מה רגע, זה שאלה יפה, בית יושן נחש, שאלה יפה. טוב, בכל אופן, אלה הדברים. אתה לא הולך להרוס לי את השיעור בגלל את יושן נחש. טוב, בכל אופן, שאלה טובה. חשבתי שאף אחד לא יעורר את זה, אבל בסדר. שאלה יפה. רבותיי, בוא נלך הלאה, ננסה להבין את הדברים. רבותיי, אני רוצה לשים חשבון, לסגור עכשיו את העניין. שימו לב איך אנחנו סוגרים את הכל בבת אחת, ותראו כמה הדברים יפים. אומר לנו הספר חזקוני, מה היה החטא של האילנות? רבותיי, תחזיקו מעמד עכשיו, 7 דקות אנחנו סוגרים את זה, אם אתם פספסים הלך השיעור. מה היה החטא, אומר החזקוני? אמרה האדמה, אם אני יוציא את טעם העץ וטעם הפרי שווה, מה יעשו אנשים? יאכלו את העצים, ואז מה יהיה? לא יהיה עצים. אין עצים. מה אומר לה חזקוני? בהדי כבשי רחמנה למה לך? אל תיכנסו לחשבונות שמיים, אל תעשו את החשבונות שלי. למי הוא אמר את זה? למי אמרו את זה? למי אמרו את זה? בהדי כבשי רחמנה, למי אמרו? לחזקיה המלך. חזקיה המלך אמר, אני לא מתחתן, למה? יצאו ממני פירות לא טובים. אמרו לו, אדוני, אתה אל תנהל את העולם. אל תנהל את העולם. אתה אמרו לך משהו לעשות, תעשה משהו. אל תעשה חשבונות שמיים. תן לקדוש ברוך הוא נהל את העולם. אומר החזקוני, היד השם תקצר. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע נהל את העולם? אם האדם נברא מן האדמה שעשתה חשבון, מה נקרא חשבון? בהדי כבשי רחמנה למה לך, אל תעשה לי חשבונות. אז האדם שנברא ממנה מה חטא? אכל מעץ הדעת. איך קוראים לאכילה מעץ הדעת? אומר שלמה המלך, השם ברא את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. איזה חשבונות הם ביקשו? אומרים כל המפרשים, בא נחש ואמר לחווה, זה שכרגע את לא עוברת עבירות,
אין בזה שום מעלה. למה בשום מעלה? כי אין לך יצר הרע. איפה נמצא יצר הרע? ואת הדע, טוב הרע, שם נמצא הרע. את כרגע אין לך שום יצר הרע. זה לא חוכמה שאחד לא עובר עבירות, כי אין לו שום רצון לעשות עבירות. כשאתה אומר על מישהו, שמע, הוא פרוש מכל ענייני העולם הזה. מאיפה אתה יודע? הוא לא אוכל עוגות, הוא לא אוכל קרמשנית, הוא לא אוכל גלידה, הוא לא... אומר, בוא נלך אליו הביתה, נראה אם יש לו קרמשנית ויש לו גלידה, והוא לא אוכל, זה סימן שהוא פרוש מהעולם הזה. אבל אם אתה בא למקרר ואין שם כלום, רק מצרימונים, אז הוא לא נקרא שהוא פרוש מעניין העולם הזה. הוא נקרא אני מרוד. הוא לא נקרא פרוש, הוא נקרא אני מרוד. אם היה בבית שמונה סוגי עוגות ועוגת גבינה וקרמשנית וכאלה עוגות, וחוץ מזה היה שם סטייקים ואני לא יודע מה, הוא לא מתקרב למקרר, הוא אוכל רק שיני שום. אומר הנחש לחווה, זה שאת לא אוכלת זה לא חוכמה. לא חוכמה! אם אני אכנס לך יצר הרע בפנים ולא תאכלי, זה ניצחון. איך קוראים לזה? אומר לזה שלמה המלך, השם ברא את האדם ישר. אומר, אני אומר לך מה לעשות, אל תזוז מזה. בא הנחש ואומר לו, בוא תעשה חשבון. כדאי לך להכניס, ייכנס לך, יהיה קידוש השם יותר גדול. מי ביקש ממך? מי ביקש ממך? אבל אם האדמה עשתה חשבון שכדאי לו להוציא טעם העץ וטעם הפרי שווה, למה? כדי שלא יאכלו את הגזע. אז אם היא עושה חשבון, אז מי עושה חשבון אחריה? אדם עושה חשבון אחריה. יוצא שהאדם למד לעשות חשבון ממי? מהאדמה. רבותיי, מה קרה כתוצאה מהחטא? כולנו יודעים, בא נחש והטיל זוהמה בחווה. כל הבנים של חווה הפכו להיות עם זוהמה. מתי זה פסק? במעמד הר סיני. אני אמרתי, אלוקים אתם ובני עליון כולכם, פסקו הזוהמה הזאת. אין יותר זוהמה, נגמר החטא. למה נגמר? כי עם ישראל אמר נעשה ונשמע. אתם יודעים מה זה נעשה ונשמע? אין חשבונות. אין חשבונות. מה שאתה אומר אני עושה. אתה אומר להוציא עץ פרי, עושה פרי, מה שאתה אומר. אתה אומר לא לאכול את הדעת, מה שאתה אומר. אתה אומר לקפוץ מהגג, קופץ. לקפוץ להגג, קופץ. מה שאתה אומר. זה נקרא בלי חשבונות. רבותיי, אתם יודעים איך קוראים לזה? כתפוח בעצי היער. אומרים חז"ל, נמשלו כנסת ישראל לתפוח. מה תפוח פריו? קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לי נשמע. שואל תוספות, תפוח פריו קודם לעליו? אין תפוח כזה. אומר תוספות, זה לא תפוח, מה זה? אתרוג! אתרוג הוא הראשון שאמר נעשה ונשמע. למה הוא הראשון שאמר נעשה ונשמע? כי העץ היחיד שהיה עץ פרי עושה פרי היה אתרוג, זה נעשה ונשמע. אז בנעשה ונשמע של האתרוג הראשון בששת ימי בראשית ביום השלישי, הגענו ביום השלישי, באו מדבר סיני, קבול עשה תוירו, הייתה נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, תיקון של החשבון, אין יותר חשבונות, נעשה ונשמע. כמה זמן זה יחזיק מעמד? כמה זמן? כמה זמן? חטא העגל, משה רבינו עולה למרום, לא יורד. בא השטן מראה להם מיטה, מה הם עושים? עגל! קום עשה לנו אלוהים! מה אתם עושים עגל? מה אתם עושים עגל? צריכים, כי צריך לבוא אוכל, כי משה רבינו איננו, אז אין מן, יבוא דרך העגל, כי משה רבינו, אתה יוסף, ויוסף הוא סחב את הארון שלו, ויוסף מביא תבואה, שנאמר בחור שורו הדר לו, ונאמר ברת תבואות בכוח שור, חשבונות, חשבונות, חשבונות. מה אתם עושים חשבונות? אמרו לכם. אומר משה רבינו, אם אני לא מגיע, מי נכנס במקומי? הארון וחור, בבקשה, אני השארתי ממלא מקום, מה אתם עושים חשבונות? עשו חשבון. מה היה התיקון לחטא העגל? אומר הקדוש ברוך הוא, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. אומר הבית הלוי, בפרשת פקודי מופיע 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה. למה 18 פעמים? אתם עשיתם חשבון כל הזמן, נעשה עגל, מה היה התיקון של זה? התיקון של זה יהיה מה? משכן, מה שאני אומר לך תעשה. רבותיי, אבל כתוצאה מזה נגזר מוות על העולם. נגזר מוות על העולם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם,
למעשה מה קרה בסוף? אכן כי אדם תמותון. אז איך נמתרים מהטומאה הזאת? איך מתארים מטומאת המת? פרה אדומה. למה פרה אדומה מתארת מטומאת המת? כי כל טומאת המת בא בגלל מה? בגלל חשבון. החשבון שעשו בזה שמשה רבינו איננו. אז עשו עגל, ומזה ירד מוות העולם. אז מה התיקון? זאת חוקת התורה. תעשה מה שאומרים לך, אל תעשה חשבונות, אל תסדר לקדוש ברוך הוא את העולמות. משה רבנו איננו אמר אהרון במקומי, אל תגיד לי עגל. אתה רוצה, תעשה משכן, תעשה מה שאני אומר לך, 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה. אתה יודע איך נתארים מהטומאה הזאת, פרה אדומה. אומר אלשיך הקדוש, הגענו כמעט לסיום. אומר אלשיך הקדוש, כי עם ישראל ירד למצרים, שואל אלשיך, ומפני מה ירדו למצרים? אנשים זקים וטהורים, למה ירדו? אומר אלשיך, כדי להגיע למעמד הר סיני, אי אפשר להגיע עם זוהמת נחש. צריכים לנקות את הזוהמה הזאת. היו במצרים 210 שנים, מתוכם 86 שנה מעבודת פרך, ונתהרו מזוהמת הנחש. יוצאים ממצרים, עוברים את ים צוף. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, רבותיי, יצאתם ממצרים. אל תשכחו שנכנסתם למצרים בגלל חטא שהיה לפני 2448 שנים. שמה? שהאדם הראשון עשה חשבון. שהאדמה הראשונה שעשתה חשבון. הוא מביא אותם למקום כדי להוכיח להם שלא יעשו לקדוש ברוך הוא חשבונות. איפה מצאנו שלוקחים מר וממתיקים איתו מר? איפה מצאנו דבר כזה? לוקחים סוכר, שמים בקפה, מי שם בתוך קפה, מי שם נפתלין? יש לך מר בקפה, שים נפתלין, חצי כוס, תראה, יהיה לך מתוק. נפתלין? הורס את הקיבה, עושה חורים. תשים נפתלין בתוך, אני אומר לך. איך? אדוני, אתה נותן לי לנהל את העולם, מה אתה מנהל את העולם? העץ הוא הראשון שחשב שהוא מנהל את העולם. מה קרה? כתוצאה מזה גם אדם ראשון חטא. גם הוא עשה חשבון. אז תעשו לי חשבונות. אם אני אומר לך לקחת מר, לשים במר, כך תעשה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אני יכול להמתיק את המים האלה בלי לעשות כלום. תגיד, להשיעו שחוק הביסי השם, המים יהיו מתוקים. אני רוצה שיקחו עץ וישליחו אותו למים. למה עץ? כי הראשון שחטא בחשבון, מי היה? עץ. התיקון האחרון הוא פרה אדומה. תיקח מר, תמתיק במר, קח עץ, תשליך אותו אל המים, וימתקו המים. אם ככה יוצא שהתיקון ביציאת מצרים, לקחת את העץ שעשה חשבון ולהשליך אותו אל המים, שם זה התיקון שלו. רבותיי, מאלה הדברים הגענו לסיום. רבותיי, אומר לנו רב חיים ויטל, אוכלים בט"ו בשבט פירות כדי לתקן את חטא אדם הראשון. הוא אכל פירות, אז אנחנו צריכים לאכול פירות? אם הוא אכל פירות ואנחנו צריכים לתקן את זה, מה אנחנו צריכים לעשות? לצום. אם הוא אכל, מה התיקון? הוא אכל, אנחנו צריכים לצום. אנחנו הבנים שלו. אם בן אדם אוכל חזיר, מה הוא בא לרב, מה הוא אומר לו? תצום עכשיו 24 שעות. תבדה את הצום, אני יודע. או יש הוראות. אדם אכל פירות, מה התיקון? התיקון שלו בזה שהוא יאכל פירות. מה התשובה? הקדוש ברוך הוא אמר לנו שמתקנים מר במר. יבוא זהב שבמשכן ויחפר על זהב העגל. לקחת זהב של המשכן לחפר את העגל? אומר הקדוש ברוך הוא, אין מידתי כמידת בשר ודם. אני ממכותי חרפאך. קח את העצים ותברך עליהם בליל ט"ו בשבט. למה בליל ט"ו בשבט? כי החודש הזה מתקנים את חטא אדם הראשון. כי עכשיו העץ מתחיל מההתחלה להוציא פירות. כי עכשיו זה ראש השנה לאילנות. אתה יודע מה זה ראש השנה לאילנות? מה המשמעות של זה? בראש השנה לבני אדם, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון אחד אחד. ונידונים כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. מגיע ראש השנה לאילנות, דן הקדוש ברוך הוא,
מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי ייתן פירות, מי יקבל קדחת הזה, מי... הכל ידון ביום הזה. מה אנחנו עושים? אנחנו חייבים הכרה טובה לאדמה. בלעדיה לא היינו מוצאים את ידינו ואת רגלינו. לוקחים פירות, מברכים עליהם. כמו שבן אדם עושה סעודה לנפטרים. בן אדם נפטר, מה עושים? בן פורת יוסף, פותחים שם שולחן. כל מה שהמת לא אכל כל החיים שלו. מביאים שם בסעודות האלה. בן פורת יוסף, אדמה, עץ, שהכל נהיה מדברו, בורא מן המזונות, כזה, כזה, תאכל, תזכה, ברוך השם, פותחים שולחן, מה הכל תוסלה, מה שיש בסופר, מה שאין בסופר. קונים את כל מגה, שמים על השולחן. ברוך השם, כדי שיהיה לאכול, תיקון, לנפטר. אתה רוצה לתקן את האדמה, האדמה עשתה איתך חסד. מגיע יום הדין שלה, מגיע ראש השנה שלה. כך ענבים, תברך עליהם בורא פרי העץ. כך תמר, תברך בורא פרי העץ. אבל אל תשכח שהיה עץ אחד שלא שינה מציוויו של הקדוש ברוך הוא. מי זה היה? אתרוג. הוא היה השלם המושלם שטעם עצו ופריו שווה. לכן, אחרי שביום חג הסוכות לקחת את השופר ואת האתרוג ונענעת בו. למה? אומר רבינו בחיי. לפי שבאתרוג חטא האדם הראשון, לפיכך ניקח אתרוג וננענע אותו, כדי לכפר על חטאו של אבינו הראשון. אחרי שאתה מכפר על עם האתרוג, אומר לנו הספר יפה ללב, תבשל אותו ותאכל אותו. אם יש אישה בהיריון בבית שקשה לה ללדת, תן לה לאכול מזה. למה שלא תאכל בננות? מה יש לה אתרוג? התשובה פשוטה מאוד. כי כל הסיבה שהאישה מקשה ללדת, למה? כי אכלה מעץ הדעת ופיתתה אותו לאכול. אם תיקח את האתרוג שאותו נענו בחג הסוכות, בירכת עליו, תבשל אותו, תיתן לאישה. אז הכללה שיש לה בעצב תלדי בנים, תרד ממנה. אומר הספר יפה ללב, תיתן אותו לאישה. עם אלה הדברים סיימנו רק בפסוק אחד בתורה. בעזרת השם נקרא אותו אחרי פסח. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, מה מבטיח לנו הקדוש ברוך הוא? ונתתי גשמכם ביתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. אם בחוקותיי תלכו, מה זה חוק? אל תעשו לי חשבונות. תעשו מה שאני אומר לכם בלי חשבונות. אתם יודעים מה יהיה? ועץ השדה ייתן פריו, אומר התורת כהנים. טעם העץ וטעם הפרי יהיה שווה. דבר ראשון, יתוקנו כל העצים. הדבר השני, אפילו אילני סרק יוציאו פירות. מתי זה יהיה? אם בחוקותיי שי תלכו. אם תעשו מה שאני אומר לכם בלי חשבונות, תגיעו לתיקון השלם. זהו התיקון של ט"ו בשבט. זהו היום. אם ככה בסייעתא דשמיא, נחזור לשאלה הראשונה. שאלנו, למה אנחנו פטורים מתחנון, חגיגה של העצים, שהם לא יגידו תחנון? מה התשובה? אם אנחנו חוזרים בחזרה באכילה מהפירות, למצב של אדם הראשון לפני החטא, אדם הראשון לפני החטא לא היה לו עבירות, אז מה אתה נופל נפילת אפיים? כל נפילת אפיים על מה זה? על העבירות שיש לך. אבל אם אתה אוכל פירות ואתה חוזר למצב של אדם הראשון לפני החטא, אז אין לך עבירות. אם אין לך עבירות, אתה לא צריך נפילת אפיים. מתי אדם חטא? מתי אדם חטא? מתי? מתי? באיזה שעה הוא חטא? שעה עשירית. האישה כבר נבראה כשהוא חטא או לא? ודאי שכן. היא נתנה לו. חתן שהולך להתחתן הוא עוד בלי אישה. נכון, אם הוא הולך להתחתן סימן שעוד אין לו אישה. בט"ו בשבט אתה נמצא במצב של אדם הראשון לפני החטא, אז אתה לא צריך לצום. בכל פעם שאדם מתחתן, הוא נמצא במצב שכבר אחרי החטא. אבל אם ט"ו בשבט מחזיר אותך למצב של אדם הראשון לפני החטא, אומר לך המחבר, אם אתה לפני החטא, אתה לא צריך לצום. אם ככה למדנו מה זה ט"ו בשבט, יזכנו הקדוש ברוך הוא. תאכלו 30 פירות, 60 פירות, תאכלו רק פרי אחד, אבל תכוונו לתקן את חטא אדם הראשון, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.